שלום לכם, לי קוראים פרופסור חנה בלאו, אני מנהלת מכון ריאות כאן במרכז שניידר לרפואת ילדים בישראל. והקמתי את המכון הזה מתחילתו עם פתיחת בית החולים לפני 20 שנה. אני מטפלת בילדים עם מחלות ריאה כרונית מזה 35 שנה. אז החלום שלי לעזור לילדים עם מיופתיה, כמו שעזרנו לילדים עם מחלות אחרות. אנחנו בבית החולים מאמינים בלטפל בכל הילדים, בכל המחלות, בכל מי שזקוק לרפואה האיכותית שלנו. היום, בתוך הביורוקרטיות של מערכת הבריאות, המשפחות הולכים ממרפאה למרפאה, וכל אחד קצת מתקשר עם השני, אבל לא בצורה מאוגדת לגמרי. אין את הפגישות המסודרות, השבועיות, אין את הדיונים המאוד מאוד מעמיקים על כל חולה של כל הצוות פשוט אין כסף במערכת הבריאות לצוות כזה. הילדים האלה זקוקים לתמיכה מעל ומעבר לילדים רגילים שמגיעים לכאן לבית חולים, ובשביל זה אנחנו משתפים, עובדים עם צוות רב מקצועי וזקוקים לתמיכה של העמותות, ואנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה יחד עם עמותת ילדים נוירומוסקולריים או SMA ויחד עם עמותת משי, וביחד אנחנו מנסים לקחת ולקדם את התחום הזה. היום ילד עם ניוון שרירים, הוא בא אלינו, אנחנו נותנים את מה שאנחנו יכולים, אבל אין פה צוות רב-תחומי מסודר כמו שהיינו חולמים שיהיה. ואם יהיה דבר כזה, החיים של המשפחות האלו יתהפך. אני עדן קריף, בת 18. נולדתי עם SMA, שזה סוג של ניוון שרירים. אני זוכרת שכילדה לקחו אותי מרופא לרופא, מבדיקה לבדיקה, וכל רופא אמר משהו אחר. כל רופא הציע טיפולים אחרים. ההורים שלי היו מבולבלים מאוד. החולים האלה צריכים לבקר בכל מיני מרפאות, והמטרה של המרפאה הזאת היא לאחד ולרכז את הטיפולים במרפאות השונות, כמו במרפאה נוירולוגית בניהולו של פרופסור שופר, אורתופדיה, קרדיולוגיה, גסטרואנטרולוגיה, טיפול נמרץ. מאחר ותוחלת החיים גם עלתה, אז הצרכים הפסיכוסוציאליים עלו, שהם הולכים לבית ספר, שמגיעים לבר מצווה, שמגיעים אפילו להתנדב בצבא, מגיע להם איזושהי תמיכה סוציאלית, פסיכולוגית, איך להתמודד עם דימוי גוף שהם מתחילים להיות מתבגרים. השנה התנדבתי לשירות לאומי, ואני עובדת עם ילדים ובני נוער בבית ספר ובמתנ"ס בתל אביב. אני יודעת שאני יכולה לתת מעצמי היום לאחרים. לצערי, יש ילדים שלא יכולים לעשות מה שאני עושה, אבל כל זה הולך להשתנות. המרכז יכלול בעצם כל מומחה שילד עם מחלה כמו שלי צריך, את כל הרופאים שנחוצים לו, יש שם נוירולוגים, מומחי ריאה, אורתופדים, פסיכולוגים, תזונאים, מטפלים בדיבור. תהיה שם מזכירה שתדאג לזמן כל ילד פעם בתקופה כדי שיפגוש את הרופאים שהוא צריך ויקבל את הטיפולים שנחוצים לו. יש שם מענה טלפוני של 24 שעות שיענה לשאלות דחופות של ההורים. אני יודעת שהמרפאה הזאת תדאג שכל ילד יקבל את הטיפול הטוב ביותר. והמרפאה הזאת בעצם יכולה לתת לכל כך הרבה ילדים את החיים המלאים שמגיעים להם. איגוד ה-CF הרים בזמנו את האפשרות לממן צוות רב-תחומי ב-CF, וכך עשו לנו פה, ויש מהפכה בארץ, ומהפכה כאן בשניידר, וזה היה לדוגמה, זה התחיל פה, והיום יש הרבה תקווה. יש תקווה גם בגלל המחקר, אבל יש תקווה בגלל הטיפול היומיומי, והאפשרות לממש למקסימום את עצמו. ואנחנו רואים שתוחלת החיים עולה ושגם איכות החיים עולה. החלום שלי והחלום שלנו כאן לעשות בדיוק אותו דבר במחלות ניוון שרירים, ואני יודעת שזה אפשרי.